ברוכים הבאים לנוטריקל, האפליקציה שתעזור לכם לעקוב אחר התזונה, האימונים וההתקדמות שלכם בצורה פשוטה ונוחה. ברגע שתיכנסו לאפליקציה תגיעו למסך הבית. כאן תוכלו לראות את כמות הקלוריות שנותרו לכם בתפריט, מעקב אחר צריכת נוזלים, מעקב אחר כמות הצעדים היומית שהלכתם, הארוחה הבאה שלכם והאימון הבא שלכם, בהתאם למה שהוגדר עבורכם מראש. רוצים לעדכן ארוחה שאכלתם? פשוט לחצו על הכפתור סמן כנאכל, והמערכת תסכום עבורכם את הקלוריות שנאכלו. בגרף העוגה העליון תוכלו לראות כמה קלוריות נותרו לכם להמשך היום. בחלקו התחתון של המסך תמצאו כפתור בשם תפריט. בלחיצה עליו תוכלו לראות את כל הארוחות שלכם לפי מה שנקבע עבורכם להמשך היום. בלחיצה על ארוחה תוכלו לראות את המוצרים שמרכיבים אותה, את החלופות האפשריות לכל מוצר, ואת החלופות לכל הארוחה, כפי שהוגדרו עבורכם מראש. במידה ויש מוצר שאתם רוצים להוסיף בעצמכם, לחצו על הכפתור שינוי בארוחה, וחפשו אותו במאגר המזונות הענק שקיים באפליקציה. לא מצאתם מוצר מסוים? אתם יכולים לצלם או לכתוב לעוזר ה-AI מה אכלתם, והוא כבר יוסיף לכם את זה אוטומטית לארוחה. במעבר לכפתור אימונים, תוכלו לראות את תוכנית האימונים שהמאמן הגדיר עבורכם מראש. בלחיצה על אימון תוכלו לצפות בסרטוני הדרכה ובדגשים לביצוע של כל תרגיל בנפרד. רוצים לעקוב אחר המשקלים שלכם? לחצו על החץ משמאל להערות ודיווח משקלים. לאחר מכן תוכלו להזין את כמות החזרות והמשקל שהרמתם, בהתאם לכמות הסטים שהוגדרו לכם. לא לשכוח בסיום ללחוץ על ה-V לתיעוד הסט. הסט שתזינו יישמר ויוצג בפעם הבאה שתבצעו את התרגיל. בסוף כל אימון לא לשכוח ללחוץ על סיים אימון, כך שהמאמן יוכל לראות את ההתקדמות שלכם. מסך ההתקדמות. כאן תוכלו לראות את השינויים שלכם לאורך זמן. גרפים לפי משקל, BMI ואחוזי שומן. מעקב אחר שינוי בהיקפים, כולל סיכום של הירידה בסנטימטרים. עדכון משקל אישי. כדי להזין את המשקל שלכם, לחצו על הכפתור עדכון שקילה חדשה, והזינו את המשקל. הנתון יתעדכן לכם אוטומטית ויוצג בגרף השקילות. עוזר ה-AI. במידה ויצאתם למסעדה או שאתם רוצים לצלם מה אכלתם, בלחיצה על כפתור ה-AI בחלקו העליון של המסך, תוכלו לצלם את הארוחה שלכם או לתאר מה אכלתם, המערכת תזהה את הערכים התזונתיים במנה, ותכניס לכם אותם ישירות לתפריט. בחלקו העליון של המסך תמצאו כפתור בשם פעולות. משם תוכלו לבחור עם איזה עוזר AI תרצו לדבר היום. אופציה ראשונה לשאלות כלליות בנושא תזונה, אימונים ובריאות. אופציה שנייה לצילום ארוחות או כתיבה חופשית של כל מה שאכלתם, והוא יעדכן לכם את זה אוטומטית בתפריט. אופציה שלישית, אותו הדבר בדיוק, רק דרך הוואטסאפ. בלחיצה על האפשרות הזו, ייפתח לכם צ'אט עם סוכן ה-AI שלנו, ומשם אפשר פשוט לצלם תמונה או לכתוב מה אכלתם, והוא יעדכן לכם את זה אוטומטית בתפריט. זהו, עכשיו אתם מוכנים להשתמש באפליקציה בצורה ברורה ונוחה. מאחלים לכם שימוש נעים ויעיל בנוטריקל.